קיבלנו מכתב. ארתים שלום. פגשתי אלה, אני יודע שהיא האלה הכי טובה שאני מכיר, אבל אין היא האלה הכי טובה בעולם. תבדקו את זה. תודה, גיא. יש אלים ברומא. אבל הם חיקוי של אלי יוון. אז הם בטח פחות טובים. איזה קטע, אנחנו ביוון. שבמשימה? אולימפוס. ביוון יש הרבה אלים. אבל 12 האלים האולימפיים שולטים בכל השאר. מתוכם יש 5 שאלות, אותן אנחנו צריכים לבדוק. אפרודיטה, דמטר, אתנה, ארתמיס והרה. טוב, יש לנו את ארתמיס. אלת הירח, הציד, החץ והקשת. עזוב אותה, שמעתי שהיא נצמנית, וחוץ מזה, היא בכלל לא רוצה להתחתן. טוב. עכשיו יש את האלה ערה. אלת האימהות והמשפחה. אלה רז שמרה עלינו הרבה בילדותנו. איפה הערה הזאת הייתה שההורים שלנו יצאו? עלק אלת האימהות. וגם כן, אלת המשפחה נשואה לאח שלה שגם לא יש בנות מכמה אלות אחרות. ואומרים שאפילו מבנות מותה. אפילו משפחה כזאת בתל אביב הייתה מוזרה. בינינו, ותר עליה. טוב, סתם אלה. כן. היי, הנה הבית של אפרודיטה. 10 בבוקר, היא בטח עוד ישנה את שנת היופי שלה. טוב. הנה הבית. עכשיו כבר 2. וזה די ישנה. מה זה 5? עדיין ישנה? אפילו אלה שלך התעוררה. טוב, הנה מפה. בוא נראה איפה הבית של אתנה. אנחנו כאן, זה ברור. כן, כתוב לנו. הבית של אתנה כאן, אנחנו צריכים לא, להגיע לכאן. הוא פה. לא, הוא כאן. לא, הוא כאן. לא, הוא שם, הנה הוא. הנה הבית של אתנה, אלת החוכמה. אולי היא תדע את התשובה. אתנה שעל ההר. מי האלה שגיא יבחר? בני תמותה, אני מוצאת את שאלתכם לא דחופה, וכרגע אתם מפריעים לי למצוא את התשובה לשאלה האלמותית, מי אכל טעויות שבקופסה שלי? סתם גרועה. עזוב אותה גיא. עכשיו נבדוק את דמטר, אלת התבואה, יבול והשבע. 7? איזה מין אמרת זאת? מה היית יודעת לעשות? שחק 7 בום. חוץ מזה, האלה שלך הייתה פעם האלה של באר שבע. שפע. סתם אלה של חקלאים. האלה שלך היא הנכדה של החברה סונקה רזניקוב, שלמדה חקלאות בנהלל והייתה הרפתנית הראשונה באילון. מה אתה בכלל משווה? כן. אלה וגיא, בחרתם נכון. מזל טוב. אוהבים אתכם. מישראל עד יוון. ובחזרה. מזל טוב.